מזמור צדחת מזמור שירו לאדוני שיר חדש כי נפלאות עשה הושיע לו ימינו וזרוע קדשו הודיעה אדוני ישועתו לעיני הגויים גילה צדקתו זכר חסדו ואמונתו לבית ישראל ראו כל אפסי ארץ, אית ישועת אלוהינו. אריעו לה' כל הארץ, פצחו ורננו וזמרו. זמרו לה' בכינור, בכינור וכל זמרה. בחצות שרות וכל שופר, אריעו לפני המלך ה'. ירעם הים ומלואו, תבל ויושבי בה, נהרות אימחא וכף, הרים יורננו. לפני אדוני קיווה לשפוט הארץ, ישפוט תבל בצדק ועמים במישרים.